קר, נכון? כי לא אכלת בוקר. אכלת ארוחת בוקר? אתה לא אוכל ארוחת בוקר, אני אספר לך משהו על הגוף של הבן אדם. זה בהקשר למיזוג אוויר, על חום וקור. ותבדקו אותי, במיוחד אלו שיש להם קצת עודף משקל, תבדקו אותי. אם אתם אכלתם את הארוחה האחרונה שלכם ב-12:00, עד שעה 6, 7, 8 בערב הגוף יעכל את האוכל, כי בטוח לא אכלתם ב-1 בצהריים איזה יוגורט, סבבה? אכלתם איזה ארוחה טובה ככה, ואם גם לא אכלתם הרבה מדי, אז אתם תשימו לב, בערב, או יותר נכון בלילה, בשעות 9, 10, קר לכם, קריר לכם מהמזגן, מזג האוויר בחוץ נעים, קר לכם. אלו שכן אכלו וטחנו בערב ובלילה, ישימו לב שחם להם. הגוף עובד וחם להם. כשהגוף עובד, הטמפרטורה של הגוף עולה וחם להם. איך אני קולט את זה? על עצמי. כשאני יושב בבית ואכלתי בשעה 12 בצהריים פעם האחרונה, אני יושב בבית וכאילו בא לי לאכול, אבל אני אומר לעצמי, אבל אני גם ככה שמנמן וזה, אולי כדי שאני קצת ירזה, אני אוותר על לאכול בערב, אני לא אוכל בערב. אני יושב עם אשתי בספה ואני מרגיש שקריר לי. ואני לא רגיל שקר לי, אבל קריר לי כזה. אני יושב בלילה גם מתכסה ככה, מתחבא ככה. לעומת זאת, אם אני טוחן איזה משהו ב-6-7 בערב, אני אומר, אני אוכל פעם האחרונה בשעה 6 בערב כדי לא לאכול לפני השינה. אני נכנס למיטה, מדליק את המזגן על 22 מעלות, שומע צעקות כמה קר בחדר. אז זה פיזיולוגי, זה באמת ככה, אז בגלל זה קר לך עכשיו, כי אתה לא אוכל אפילו ארוחת בוקר, ואנחנו כבר ב-2 בצהריים, אז קר לך מהמזגן שעובד על רק 21 מעלות, אחי.